בריץ וממשיכים לעימותים בעיר קנושה שבווינסקונסין, שם נורה השבוע על ידי שוטרים הצעיר השחור ג'ייקוב בלייק. הבוקר דווח על אירוע ירי עם הרוג ושני פצועים. בלילה מפגינים יידו אבנים, בקבוקים וחזיזים על שוטרים. הכוחות השיבו בכדורי גומי ורימוני הלם. למעשה בין 300 ל-400 מפגינים שבו והפרו את העוצר הלילי שהוטל על העיר שלשום. ומצטרף אלינו עכשיו קובי ברדה, מומחה לענייני ארצות הברית. שלום, ערב טוב. ערב טוב. כן, שוב אנחנו רואים את אותן התמונות חוזרות על עצמן בארצות הברית. כן, רק שהפעם אנחנו רואים נשקים ברחובות. זה איזושהי אסקלציה שלא הייתה לפני זה. מה שקרה זה שבעלים של סוכנות רכב שניסו לפרוץ אליו, אל מפעל החיים שלו, נאלץ להשתמש בכלי הנשק שלו, פצע אחד, אחר כך הוא ברח מההמון, ונאלץ להשתמש שוב פעם בנשק שלו וירה למוות, כאשר הסיטואציה עצמה נראית כאילו יוצאת בגלל שליטה. מה שאנחנו כן יודעים היום, שני דברים חדשים. אחד, זה שמי שהשוטר ירה בו, הוא בחור שעומד נגדו תלוי כתב אישום על אונס לילדה בת 10. זאת אומרת, ככל הנראה כשהשוטרים הגיעו, הם כבר הכירו את הסיפור הזה, וידעו שיש לו איזשהו עבר עשיר. והדבר השני המאוד מעניין בסיפור הזה, זה שאימו יצאה החוצה ודרשה מאנשים שיפסיקו להתפרע בשמו של בנה, ששוכב בבית חולים, משותק מהשבע כדורים שלו. וממש רואים מחזות של רכבים משוריינים שם ברחובות, אבל אולי משפט אחרון ברשותך, קובי, איך המהומות הללו הולכות להשפיע על הבחירות הקרבות בנובמבר? קודם כל, המצב של הכאוס הוא פחות טוב לדונלד טראמפ, בטח לא תוך כדי הוועידה. במהלך הוועידה התייחסו לנושא הזה של האלימות ברחובות. התחושה היא כזאת, הנשיא טראמפ מציע כוחות פדרליים, אבל המושלים שהם דמוקרטים וראשי הערים מתנגדים לזה. אני רק במשפט אחד, אם את רוצה לסכם. לא, אנחנו חייבים לסיים במשפט, זה בין defund the police של הדמוקרטים לבין defend the police של הרפובליקנים. על זה הולכת להיות מערכת הבחירות הקרובה. קובי ברדה, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה. לעניין הבא...